יש לי בחור, ואני מאוד אוהב אותו. הוא כבר שבועיים עובר משבר גדול שרק הוא, אשתו ואלוקים יודעים. ככה שיתף אותי בשבועיים שהוא עובר. אמרתי לו, למה אתה חושב שאתה עובר את זה? אמר לי, אני עייף מאנשים. אני עייף מאנשים רעים. אני עייף מאנשים שאכפת להם רק מעצמם. אני עייף מאנשים שדואגים רק לעצמם. אני עייף מאנשים שאם פעם אחד הם שמעו אותי אומר משהו שלא יתאים להם, הם פגועים ממני או מחקו אותי. קראתי שאני לא רוצה, לא ישבתי איתם. אני יותר לא רוצה להיות חלק מהם. אני מעדיף שיהיו איתי שני חברים או חבר או לבד, מאשר שיהיו איתי אנשים שרק טוב עשיתי להם. ואם פעם אחד אמרתי משהו שלא נראה להם, הם גמרו אותי. הם כועסים עליי. הם חושבים שאני כבר לא אותו אחד. כי מה שאמרתי להם לא מתאים לאותו אחד שהוא שמע. הוא אומר לי, הרב, אני כמעט בן 50. בחיים שלי לא חשבתי שאני אעבור את זה. אומר, אני שבועיים שלמים. אני עובר עם עצמי כזה משבר שהגעתי למצב שאני מהדיכאונות, מהמחשבות, מהצער, תקפו אותי חרדות. אומר, אני שומע חרדה לזה, חרדה להוא, חרדה לזה, התקף חרדה. אומר, לא ידעתי מה הם מדברים, מה זה חרדות. אומר, אני שבועיים לא נרדם בלילות, יש לי התקפי חרדה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה משוגע איך הגעת לזה? אומר לי, המחשבות לא עוזבות אותי. אני מאוכזב מכולם. אולי אחד, שתיים, שלוש. הגזמתי, ליד אחד אני יכול לספור. וזה אנשים שלא, לא דם שלי. הוא אומר, הדם שלי שפכו אותי. הקרובים שלי גמרו אותי. האנשים מהבית שלי הרגו אותי. הוא אומר, מהמחשבות שניהו לי, אני לא נרדם בלילות. תוקפים אותי התקפי חרדה. אני פתאום לא נושם בלילה. אומר, אני כבר הכנתי צבא. אמרתי, אתה משוגע, אתה לא בן 50. אומר, כן, אני אומר לך, הרב, אני לא אשרוד. אני הכנתי צבא. אני גם בקש שבהלוויה שלי יגידו 1, 2, 3. ואם אפשר ש-4, 5, 6, 7 אלה לא יגיעו, שלא יבואו. לא רוצה אותם. הם גמרו אותי. אני אומר לו, מי זה הם גמרו אותך? אומר, הקרובים שלי. איזה דור מסכן. זה דור שתנאים לא רצו להיות בו. שאומר את הגמרא, אויבי איש, אנשי ביתו. אתה יודע מי האויב הכי גדול שלך? אנשי הבית שלך. אלה שאתה מארח אצלך, אלה שאתה מאכיל אצלך, אלה שאתה מכניס אליך, אלה שאתה יושן איתם, ויש פעמים גם אלה שיצאו ממך, מהזרע שלך. הם הופכים להיות האויבים הכי גדולים שלך. זה הדור. ואם לדור הזה הגענו, כבר אמרה התורה לפני 2000 שנה, שאם לדור הזה הגענו, שאויבים יוצאים מבית, זה דור שתבוא בגאולה. זה העקב, זה הסוף. לפני שבא המשיח. ואתם רוצים לשמוע משהו, ירושלים, לדור הזה הגענו. שאויבים יוצאים מבית. שמי שיגמור אותך, זה אלה שהשקעת בהם. אלה שנתת להם. אלה שהיית מוכן להישאר עם כיס ריק, אבל שיהיה להם. ואתם יודעים מי סובל הכי הרבה בדור הזה? מי מקצר ימים לצערי? הלב טוב. זה למי שלמד גמרא פסחים. יודע. מי הם האנשים שהכי סובלים בעולם? הכי מסכנים בעולם. אחד מהם זה הרחמנים מדי. הלב טוב מדי. הם פה סובלים. הם פה נגמרים. הם פה הולכים מהר. אבל מהר למקום טוב יותר. כי רחמים זה לא גנאי. לב טוב זה לא גנאי. לב טוב זה לא עונש. בדור שלנו זה כן. בדור הזה מי שנוכל יש לו גן עדן. מי שמשקר יש לו שמחה. מי שמרמה יש לו חיים. אבל מי שישר, רגון, נותן את הלב לאנשים, הוא נקטף מהר אצל אלוקים. כי הוא לא שורד את העולם המסריח, השחור, השקרי, על מה דשיקרה הזה. אבל בתחיית המתים יקומו אותם אנשים שנקטפו כאן בגלל לב טוב בחיים.